משפחות יפרח, שייר ופרנקל היקרות, וכל העם שאבל יחד עמכם, ובראשם נשיא המדינה והנשיא הנבחר, מכובדיי, ב-18 הימים האחרונים נחקקו בליבנו, בלב העם כולו, דמויותיהם של אייל, גלעד ונפתלי. אזרחי ישראל למדו להכיר את פניהם, וגם אם לצערנו לא זכינו לפגוש בהם, כפי שקיווינו, כפי שייחלנו, נשבנו בקסם חיוכם, בעדינותם, בחדוות נעוריהם. שלושה נערים מחוננים, זקים, ישרי דרך, שידם של בני עוולה האוחזים במאכלת הונפה עליהם, רוצחים שבאכזריות אין קץ וללא ענד עפעף הפרו את הצו הקדום אל תשלח ידך אל הנער. והבנים כמשפחות, שהרי מכם הם ינקו ערכים ודרך, מכם הם צמחו ועלו על נתיב חייהם שנגדע באבחה טרם עת. היום הזה הפך באופן ספונטני ליום אבל לאומי. העם כולו התפלל לשוב הבנים, והעם כולו ראה את אצילות הנפש, את החוסן הפנימי שלכם ההורים, האימהות והאבות, האחים והאחיות, הסבים והסבתות, בכל שאר בני המשפחה. והעם הבין, הוא הבין מיד, מיד, את עומק השורשים ואת תעצומות הנפש שלכם. הנה למדנו מכם שיעור שלא יישכח, של אמונה ונחישות, של אחדות ורגישות, של יהדות ואנושיות. עם שלם עמד יחד וקיבל תזכורת מי אנחנו, מדוע אנחנו כאן, ולא פחות מזה, אלו כוחות גדולים עצורים בנו. והאור הקורן מכם בלט עוד יותר אל מול החושך המזוויע של מבקשי נפשנו, חוטפי ילדים בזויים, רוצחים נתעבים, שאחיהם צוהלים על דם טהורים שנשפך. תהום מוסרית רחבה ועמוקה מפרידה בינינו לבין אויבינו. הם מקדשים את המוות, אנחנו את החיים. הם מקדשים את האכזריות ואנחנו את הרחמים. זהו סוד כוחנו, זהו גם בסיס לאחדותנו. לאורך תולדות עמנו הוכחנו לא אחת שגם אל מול הנוראות בטרגדיות שפקדו אותנו, גם אל מול תהומות של צער ויגון, כוח החיים שמפעם בתוכנו
גובר על שאיפות הרצח וההשמדה של צרינו. ואני מבקש לומר דברים מיוחדים לכן, רחל, בת גלים ואיריס. אתן נתתן שיעור לעולם כולו מהי זעקתה של אמא, מהי אהבת אם. אשרי הבנים שזכו להורים ולמשפחות כאלה, ומה נורא הגורל שהפריד אותם מכם ברשע שהוא בלתי נתפס. אני מבקש להודות לכל אזרחי המדינה על רוח ההתגייסות וההתנדבות והאחדות, ובייחוד אני מבקש להודות לחיילי צה"ל, לאנשי שירות הביטחון הכללי, לשוטרי משטרת ישראל, לאנשי משמר הגבול ולכל המתנדבים על מאמציהם הבלתי פוסקים יומם ולילה לאיתור הבנים. אני מבקש גם להביע הערכה לכל עם ישראל שהפגין גדלות נפש והזדהות עמוקה עם שלוש המשפחות היקרות הללו שנכנסו לחיינו ולתודעתנו בעל כורחן. אנו מרכינים את ראשנו בכאב עמוק, אבל אנחנו גם זוכרים את האמת העתיקה והפשוטה של עמנו, בדמייך חיי. היום כשאנחנו מלווים את הבנים, מלווים אותם למנוחות עולמים כאן במודיעין, מקום הולדתם של המכבים, אני נזכר בדברים שאמר יצחק טבנקין לפני יותר מ-60 שנה ליד קברו של יצחק שדה. קבר בחיי ישראל אינו תמיד סימן לחולשה. מקבר דוד, מקבר רחל, מקברים רבים אחרים שאבנו ציוויי חיים. עכשיו נשאב כוח מהקבר הזה. אנחנו מקדשים היום קבר המלמדנו כיצד לחיות. משפחות יקרות, אני יודע שגם החיבוק האמיץ ביותר של העם אינו יכול למחוק עבורכם את צריבת הצער את הכאב הנורא שימשיך לפלח בנפשותיכם הרבה לאחר שימי האבל הרשמי הסתיימו. אני מכיר את כאב השכול, אין נורא ממנו. אבל אני גם יודע שלחיים יש כוח משלהם. כנהר שוטף שסוחף אותנו קדימה ונותן לנו כוחות של התחדשות ותקווה. והעם כולו שבוכה עמכם ומחבק אתכם היום, העם כולו ילווה אתכם וישמש לכם כמזור וכמקור לנחמה. נזכור תמיד את אייל, גלעד ונפתלי התאורים, התאורים שישארו צעירים לעד. נזכור אותם, ובעזרת השם ננוחם בבניין
ערינו וארצנו. יהי זכרם של גלעד, אייל ונפתלי היקרים נצור בליבנו לעד.